מה קורה? בואי. איפה את רוצה לשבת כאן? בואי נשב פה. מה קורה? שבי. וואו, מה זה נואבה? מצרים. מדהים. יאללה, עכשיו אני הולכת לישון, לא להפריע לי. וואי, איזה רוח, איזה בריזה. לילה טוב. גם אני דחיס. נואבה. סמיר. לתותה קעקוע. צ'יפס גדול. יואו, תראי את האלף. חופי ים. שלום, אפשר צ'יפס גדול? תודה. גדול. עם קטשופ, תודה. בוא נקנה לך גלידה. איפה? יש כל מיני סוגים של דברים. מה את אומרת?